שלום לכם. מעט מאוד מילים מרתיעות את הישראלים כמו המילה פנסיה או גמלאות. רובנו נמנעים מעיסוק בחיסכון הפנסיוני שלנו, מעדיפים להפריש את ההפרשות הנדרשות ולשכוח מזה. אבל הזנחת הפנסיה הזאת עלולה לפגוע מאוד במצבנו הכלכלי בשנות הפרישה. וחשוב להתעסק עם זה ולא להתעלם, ואנחנו רוצים לשמוע יותר על תכנון פרישה עם המומחה אבי גסנר. שלום. שלום, שלום. מתכנן פרישה פיננסי, CFP. מה זה CFP? Certified Financial Planner. זה תואר שמקבלים מהאמריקאים? זה תואר שמקבלים מהאמריקאים, כן. הכל פה מהאמריקאים. אז תסביר לנו מה החשיבות של תכנון פרישה, למי שלא מבין. החשיבות של תכנון פרישה זה שהיום חיים יותר מדי. זה הסיפור. פעם מתו בזמן. והמצב הולך ומחמיר, אנחנו חיים יותר ויותר. בדיוק. אז אם תוחלת החיים היום בגיל פרישה, אנחנו מדברים על בערך 25 שנים, שבן אדם יחיה אחרי שהוא פרש לגמלאות, תחשוב בגדול שכאילו הוא צריך להכין קופה של 25 שנה ממקודם. זאת אומרת, או לא לאכול 25 שנה, ואז נפתרת הבעיה, או לחסוך. זה קופה, זה משכנתה. אבל יש הפרשות שנדרשות על פי חוק. אפשר להסתפק בזה? ממש לא. אוקיי. הצעירים, בני 30, 35, כבר הם צריכים להפקיד 50% יותר ממה שמפקידים כיום. ורובם בכלל לא חושבים בכיוון. לא, היום מפקידים בערך חמישית מהמשכורת במסגרת התנאים הסוציאליים. צריך להפקיד שליש, לא פחות, וככל שהם מתבגרים, ההפקדה צריכה להיות גדולה יותר, אחרת פשוט לא יהיה. איך נראה התהליך הזה של תכנון פיננסי בתחום של פרישה? בהתחלה קודם כל אוספים את הדאטאבייס, את הנתונים של הבן אדם, מה יש לו, מה הוא מביא איתו. במסגרת תוכניות שהוא עשה, חסכונות, אוקיי? לוקחים את כל החבילה הפיננסית שהוא מביא איתו למשחק. מנגד, רואים מה הבן אדם רוצה, באיזה רמת חיים הוא רוצה, איזה הוצאות חד פעמיות רוצים לשמור לדרך, ואז מתחילים לעשות את המאצ'ינג. והמאצ'ינג הוא לא פשוט. ההתאמה. כן, ההתאמה היא יכולה להיות סבוכה בגלל כל מיני בעיות של חוקים, תקנות, מיסוי, סוגי תוכניות שבן אדם בא איתם. אז מיפית את המשאבים וההכנסות של הלקוח. נכון. איך נראה התהליך אחר כך הלאה כמתכנן? התהליך אחרי זה, אחרי שיש לי את כל הנתונים ומיפיתי אותם, אז אני קורא לזה, עושים לכל הניתוחים ניתוח. זה כמו לשים את הפציינט על השולחן, לפתוח את הבטן ולהתחיל להזיז את העברים. כי הכסף הוא קודם כל כסף, אבל יש מה שנקרא צבע הכסף. לא כל שקל דומה למשנהו. יש הבדל בין שקל שאני יכול להוציא אותו חד פעמי פטור ממס, יש שקל שאני חייב לקבל אותו כקצבה שעל פניו היא חייבת במס, ויש כל מיני, אני עד היום מצאתי בערך 30 סוגים של צבעי כסף, שהחוקים שחלים על הכספים האלה הם שונים. לא בהכרח שקל שאתה יכול לקחת היום לכיס, את השקל שלידו לא בהכרח אתה יכול גם. תנסה לכמת לי בכסף את התוצאה של תכנון נכון, לעומת ויתור על תכנון וללכת על המינימום. תשמע, המטרה בשורה התחתונה, זה שאם בן אדם רואה בנתונים שיש לו, שנניח של 3 מיליון שקל, קודם כל צריך להבין שזה ברוטו. אוקיי? יש על זה מס. העבודה והייעוץ שלי, בשביל זה אני מתעסק עם זה, זה שה3 מיליון מברוטו יהיה נטו. ושלא ילך בערך, מה שצריך ללכת, שליש מזה למס. וזה הבדל עצום. זה הבדל של יום ולילה. כי אנשים לא יודעים, אנשים שואלים אותי, במתי יש מס על פנסיה? מאז ומתמיד. והחוכמה היא איך אתה משחק עם הכסף במסגרת כל החוקים, התקנות וכיוצא בזה. וההבדל הוא עצום. אני אומר לך, ההבדל הוא יכול להיות יום ולילה. אז אני מנסה לסכם שבזכות העלייה בתוחלת החיים, היציאה לגמלאות כבר רחוקה מלהיות סוף החיים, אלא פשוט תחילתו של פרק נוסף שהוא מלא בהזדמנויות, וחשוב לבצע הערכות מקדימה בכל מה שקשור לחיסכון פנסיוני, כי ההבדל הוא, כמו שאומר המומחה, יום ולילה, ואם אנחנו רוצים לשמור על מצבנו הפיננסי, אז כדאי לעשות את זה כמה שיותר מוקדם, נכון? מה שיותר. תודה רבה, אבי. בשמחה.